הזמן? כי אם לא, אז תעצור כאן, אתה חייב להבין מה קורה. חייב למצוא למה אני מבין את זה ולא מרגיש את זה, למה? אז אתה תגלה שאתה לא באמת מבין את זה. ואז כשאתה תבין את זה, באמת, אז יהיה לך הרבה יותר קל להבין את מה שקורה אחר כך בשרשרת. כן. הדרך לדעת האם אני באמת מבינה את זה, נגיד אם נגיד קורה לי משהו רע בחיים, אז אני כאילו אוטומטית חושבת שיש לי בעיה ברצון, ולא בגלל לדוגמה. לדוגמה. כן. נגיד משהו רע, כאילו. כן. אז אני באמת יודעת שאני מבינה את זה, כי אוטומטית כבר עולה לי... נכון, ברגש. ברגש. אבל בואי נדבר על הנושא של האני. כן. שאלה. אלוהו. מה הבעיה, אבל אם בן אדם מרגיש שהוא חי? אין שום בעיה. מקום בזמן? כן. רק מקום בזמן? וזה טוב לו. אין בעיה. בעיקרון, תלמד משהו. לא אנשים כאלה. הם לא חצים את מה שמעבר. הם יודעים שזה מקום בזמן. עוד פעם, תתחיל את השאלה מההתחלה. מה? שהם רק משהו בתוך מקום וזמן. לא, לא, רגע, את כבר קפץ לתשובה. אבל הוא קודם כל צריך להגדיר מה השאלה. אוקיי. מה השאלה? שאני, שאומרנו אני, הם מתכוונים לישות בתוך מקום וזמן, וזהו, אין מעבר לזה. זה מה שאני הסברתי. עכשיו, עד כה. נכון? כן. אז מה השאלה? לא. מה אתה שואל? מה אתה שואל? מה הבעיה עם התחושה הזאת, או עם החשיבה הזאת? אתה אומר... אני חייב את במקום בזמן. אתה אומר למה אנחנו צריכים להתקדם קדימה, מעבר למקום הזמן. כן. נכון, בעיקרון, אתה שואל שאלה נכונה, למה אנחנו צריכים לחקור מה יש לפני המקום והזמן? בוא נגיד שאני זה משהו בתוך מקום וזמן, וזהו, למה צריך להתקדם, למה צריך לחקור עוד קדימה, אחורה, כאילו פנימה יותר. כן. פנימה, אבל לא משנה איך אתה מסתכל. כמה תשובות? דבר ראשון, אתה לא רוצה לחקור, אל תחקור. ראית איזה פשוט? מאוד פשוט. עכשיו, דבר שני, התחלת הנושא הייתה, אתה רוצה להבין למה אני רוצה את זה ולא את זה? למה קורה ככה ולא אחרת? אתה צריך להסתכל פנימה, לראות מאיפה התהליכים מתחילים. אתה יכול להגיד, לא אכפת לי למה אני רוצה את זה, ומה אכפת לי למה אני רוצה את זה בכלל? מי שטוב. לא, אבל בהנחה שאתה רוצה לדעת למה אתה רוצה את זה, בהנחה שאתה אומר, אני חייב להבין למה אני חי, אני חייב להבין למה אני פועל. אני רוצה לאכול, אני חייב להבין למה. אתה חייב לגלות מאיפה זה מגיע. אז גילית שאתה מגיע במקום בזמן, ומאיפה מגיע במקום בזמן? עד שלא תגלה את הראשון, אתה לא יכול להבין למה אתה רוצה. כל המסע הזה התחיל בזה שאתה רוצה להבין למה אני לא רוצה להרגיש רע. למה אני מפחד למות? למה? כי אני לא רוצה למות. אבל למה אני לא רוצה למות? טוב, כי יש לי רצון. ולמה יש לי רצון? כי אני קיים. למה אני קיים? כי אני צורה של מקום בזמן. מה זה מקום בזמן? תבין, זה כדי להבין למה אתה מפחד. למה אני מפחד? למה יש לי חרדה? כי אתה לא רוצה משהו מסוים. ולמה אתה לא רוצה אותו? אתה חייב להתבונן פנימה. הבנת? אבל אם אתה לא רוצה, אל תתבונן פנימה. אבל אם אתה רוצה להבין, אתה חייב להתבונן פנימה. כן. לא, זאת, רק לחזק. אם בן אדם מודע לזה שהוא במקום בזמן, וטוב לו, אומר, טוב לי, החיים שלי, כאילו זה מה שיש וזה בסדר. ולא אכפת לו שום דבר. אחוז. אבל רוב האוכלוסייה, אני פוחד. אז למה אני פוחד? למה לא טוב לי? למה דווקא אני רוצה יותר עסקים? רוב האוכלוסייה בחרדות, זאת עובדה. אנחנו מתחילים לחקור, לא כל אחד מגיע ישר לשאלה, מי אני, מה אני, מה זה המציאות הזאת, אבל זה מה שייתן לו את המענה בסופו של דבר. מי שישאל, כן? אבל אנשים, או שהם סובלים באמת, כי אתה שואל למה, מה הבעיה? אין בעיה. אם בן אדם טוב לו, אשראי לו וטוב לו, אוקיי? כן. בתוך מקום, בלי מקום, עם מקום, אבל רוב האנשים לא טוב להם, וברגע שמחלים לו... רוב האנשים, טוב. אני דבר מדבר שרוב האנשים חיים בעלי השקרי הזה. שרוב האנשים סובלים בשקט. ולא חפשים למה, הם... לא, אתה רואה שרוב האנשים סובלים בשקט. ולא שואלים למה. שואלים בלב, לא מוצאים תשובה וממשיכים הלאה. שמעת מה אני אומר? שואלים בלב, שואלים בלב, לא מוצאים תשובה וממשיכים הלאה וסובלים בשקט. בסדר, אם בא לך לסבול בשקט, סבבה. זה לא דבר הישי, זה לא דבר. אם בא לך לסבול בשקט, זכותו. רק שאני יודע שהוא לא חייב לסבול בשקט, הוא יכול לא לסבול בכלל. מה אתה? אדם שסובל, אדם ששואל למה. הוא 24 שעות בממה מודע. אי אפשר לסבול לשאול למה. אתה חושב איזה דבר? אדם שסובל זה איזה... כולם סובלים כל הזמן בתכלס. עושים... גם בי לשאול. תקשיב, למה אני חושב... למה אני חושב שכולם סובלים ואתה לא? כי זה תלוי ביחס למה משווים. זה הכל.
בעיניך סובלים זה משהו זה. אתה אומר, לא, הם לא נראים לי סובלים. בעיניי, בעיניי לחיות טוב זה משהו כמו שאני חי, ומישהו שלא חי כמוני הוא סובל. תבין, זה תמיד בקנה מידה. אם אתה נמצא בגיהנום, בדרגה, נגיד, על 20 מעלות, וכולם, שנייה, שנייה, וכולם נמצאים בגיהנום בדרגה של, ונגיד, יש כאלה נמצאים ב-1,000 מעלות, ויש כאלה ב-30, אתה אומר, זהו, הם לא סובלים, אבל אם אתה נמצא בגן עדן, אז אתה אומר, רגע, גם 20 מעלות זה גיהנום. אתה תלוי ביחס למה אתה משווה. עכשיו, למה בן אדם תמיד מחפש יותר טוב? כי בתת מודע שלו, הוא משווה לאיפה שאני נמצא. הבנת? בן אדם תמיד מחפש יותר טוב, כי הוא בתת מודע שלו, לא תכי טוב. תמיד הוא מחפש יותר טוב, לא משנה מה, הוא רוצה יותר טוב. למה? כי בתת מודע שלך, יש לך תמיד, אבל יש לי, יש לו, יש לך צרוב, שיש איזה משהו שהוא טוב בקנה מידה אחר בכלל. אתם תתרכזו איתנו, אם בא לכם. אם לא בא לכם, אם בא לכם לסבול בשקט, זה בסדר. סובלים בשקט, אני לא אומר. אז שיהיה עוד יותר בשקט. על 40 מעלות. כן. טוב, הבנו? הלאה, ממשיכים. רגע, רגע, רגע. אז מה הבנו? מה הבנתם מה שהסברתי בעצם? לגבי הנושא של החוויה וההבנה. זה קריטיקל. אני יודע שזה נראה לכם מה שזה נראה, אבל תבינו שזה קריטי. כאילו, תבינו. אנחנו יכולים להוכיח שזה אחד, ולהוכיח שזה 8, למה שאתם רוצים, אבל עד שלא תחווה את זה, עכשיו, בתכלס, ההבנה משפרת לך את החוויה. ככל שאתה מבין יותר, אתה חווה יותר. אבל מה שאני טוען, זה שכל אחד ואחד יש לו בתוכו שאלות מודחקות, שהוא לא מבטא אותם, לא בא לו להתעמת איתם, אין לו עצבים להתעמת איתם, וזה אומר, טוב, טוב, הבנו. בסדר, אני צורה של זן למקום. לא, לא, אם היית חושב שאתה צורה של זן למקום, לא היית אומר, הוא פושע, נגיד, על היטלר, היית אומר, היטלר פושע, למה פושע? זה צורה של זן למקום, וזה צורה אחרת, מה אתה רוצה פושע בכלל? אבל אתה לא חובש את הזמן למקום, לא, אבל זה בן אדם, וזה בן אדם פושע, וזה זה, וזה שם. למה? יש לך פילוסופיית חיים שלמה, שהיא שוללת את ההבנה שאתה זמן למקום. ואתה חייב לחפש את האמת. מה זה אומר? לעשות אימות. מה האמת? אימות בעין ובאלף. מה האמת? האם באמת היטלר הזה הוא פושע הזה? או שהוא רק צורה של זמן למקום. עכשיו יכול להיות שהוא פושע, ואת צריך לבדוק את זה. ואתה לא יכול להיות גם וגם. אתה לא יכול להיות גם בחוויה של בתכלס אתה כן יכול להיות גם וגם, כן? אתה יכול להיות גם וגם. בסוף אתה יכול להיות גם וגם וגם וגם, מה שאתה רוצה אתה יכול להיות. גם אלוהים וגם נפרד וגם זמן וגם אין זמן, גם מה שאתה רוצה בפנים. אבל בעיקרון, בתהליך של ההתבוננות, אתה חייב לברר מה האמת. האם, כי אם אני זמן ומקום בלבד, אז כל אחד הוא זמן ומקום בלבד. אז איפה הבחירה שלי? יש לי בחירה, אין לי בחירה. אז מה משמעות החיים שלי? אם אני רק צורה של זמן למקום, אין מה, איפה משמעות החיים שלי בדיוק? יהיה מה שיש משמעות. נכון, אבל אתה מחפש משמעות. כל אחד מחפש משמעות. אבל אם אתה, אבל זה שאתה מחפש משמעות, זה אומר שאתה לא באת מבין, אומר שאתה לזמן למקום. משמעות זה סיבה, זה משהו מעניין. אם היית חווה שאתה זמן ומקום, אם היית חווה שאתה זמן ומקום, היית שואל, האם יש משמעות לזמן ולמקום? אבל לא שייך להגיד מה אני צריך לעשות בבוקר. מה זה מה אתה צריך לעשות בבוקר? אתה זמן במקום שזז. מה אתה מצפה שתעשה בבוקר? מה זה הקיר הזה? זמן ומקום. יש מקום מסוים, זמן מסוים, שיש בו קיר. זהו. אז אתה אומר, מה הקיר הזה צריך לעשות בבוקר? הוא קיר, הוא עכשיו הזמן והמקום, הוא פה יהיה קיר. אז יש פה קיר, זה הכל. עכשיו הזמן והמקום, הוא אליעד ידבר, הוא מדבר, עושה צלילים. יש כמו זה עושה צלילים, זה עושה צלילים. אז בעצם ככה אתה מבטל את הרצון שלך. לא מתי רצון, את ההבנה משנה את החוויה. כן, אבל זה חוויה שאין לך רצון. לא אמרתי שאין לך רצון. יש לך רצון. אם אתה רק הזמן... זה לא אני רוצה, זה הוא רוצה. הזמן במקום רוצה. ביטול רצון? של אני... ביטול רצון, שינוי חוויה. אני תמיד מעדיף לא להגיד ביטול, לא תמיד. לפעמים כשאתה אומר ביטול, אני רוצה להגיד לך, זה לא ביטול, זה רק שינוי. זה הרחבה של... אם אני אגיד שינוי, אני אגיד ביטול. בעיקרון, נ כדי תמיד להקצין לך להפך. טוב, מה הבנתם? מה את הבנתם? מה שהסברתי עכשיו? לא, אני מתנות לצינות. מה הבנתם? מה שעכשיו הסברתי? שאתה
על מנת שאדם יחווה את המציאות כמו שהיא, הוא בעצם צריך להיות להבין מי הוא, מה הרצון שלו. הוא צריך לפרק את כל השאלות שלו לגורמים, להבין אותם, ורק במידה שהוא יבין אותם, הוא בעצם יחווה אותם. יחווה את ההבנה בעצם. נו, תגידו על זה משהו. כל חוויה בעצם... כי תבינו, אני רוצה להסביר לכם משהו, אנחנו יכולים להתקדם בעיקרון, אנחנו גם נתקדם. כי ככל שהם מבינים יותר, זה גם איכשהו בראש מסדר לך את השכל, שגם תרגיש יותר את מה שאתה מבין, כן? יש שני צדדים למטבע, אבל צריך לזכור שגם אתה צריך לסנכרן את עצמך ל... כן, מה שאני חווה זה שמצד שני, מצד אחד אני מבין, מצד שני, זה יותר גם מגולבל וגם מבין. לא אכפת לי, אתה מבין משהו? אתה צריך להרגיש אותו. זהו. אני מבין שאני חלק מהזמן והמקום. אבל כשאתה אומר אני, כשאתה אומר לאשתך אני רוצה לאכול, אתה מתכוון צורה של זמן ומקום רוצה לאכול? כן. אתה מתכוון לזה? כן. לא, אתה כן. אבל אני מתכוון, אבל אני לא חווה. כן, אתה לא, אתה חושב על זה כאילו? כן. לא, תוך כדי שאתה אומר, תקשיב, אני רוצה לאכול, אתה אומר, יש איזה מקום וזמן שהחליט שיש מישהו שצריך לזוז לאכול? אתה לא חושב על זה בראש. אז זה מה שצריך לעשות כחוויה מתמידה. אתה צריך לבדוק מה האמת. כשאני רוצה לאכול, מה זה אני רוצה לאכול? מה זה? זה גוף שרוצה לאכול. מה זה אומר? לא, זה אני רוצה לאכול. מה זה אני? מה זה? יש מציאות אינסופית שיש בתוכה מלא דברים. אחד מהם זה אתה, רק אחד, לא אמן, אבל לא ייחודי, לא, אתה אחד. וזה זז. עכשיו, אבל ההתבוננות בזה מביאה לך את החוויה של זה. מה שאתה דורך זה התבוננות מתמידה? אתה צריך להיות מפוקס. שאם מישהו מרביץ לך נגיד, אתה זוכר שזה המקום והזמן רב עם עצמו. שמעת? אתה צריך להיות מרוכז. כמו נגיד לדוגמה, נגיד שאתה רואה ברקים בשמיים. אז אתה אומר, זה יש בשמיים ברקים, נכון? נגיד שאתה רואה רעידת אדמה, אתה אומר, זה עכשיו שני לוחות, זזו, נפגשו, נהיה רעידת אדמה, נכון? זה משהו שקרה. יש כדור הארץ, שני חלקים, זזו, נהיה רעידת אדמה, נכון? אבל אם מישהו מרביץ לך, אתה אומר, לא, זה הוא מרביץ לי. מה זה זה הוא מרביץ לי? שני החלקים של המציאות זזים. זהו. זה ככה. או... זה גם ככה, בוא נניח שזה לא רק ככה, בוא נניח שכמישהו מרביץ לך, זה לא סתם המציאות, זה הוא מרביץ לי, בסדר. אבל אתה גם זוכר שזה שני חלקים שזזים, או שאתה לא, זה הוא מרביץ לי ונגמר. אין לי בעיה שנאמר שזה גם נפרדות, בסדר, יש אני, יש הוא, רוצה, לא רוצה, מה שזה. אבל אתה גם זוכר, תוך כדי זה, שכשהוא מרביץ לך מה שהוא עושה, זה בסך הכל... כמו שהלן יורד מהעלה היה לעץ, עכשיו הוא נופל למטה. אז קודם היד שלו הייתה שם, עכשיו היא הלך. אז זהו, מה זה שונה? אבל אותו כוח שמפעיל את העלה, מפעיל את היד שלו. זאת אומרת, לא, אבל הוא לא עלה, הוא בן אדם. במה הוא שונה? כי הוא מדבר. אז אנחנו מתחילים עוד פעם לשאלות האלה, עד שחייבים, פעם אחת ולתמיד, להבין את העניין. כן. שלו שאלות, אדם אומר לנו שאנחנו חלק מהמקום, אנחנו המקום והזמן. שלו שאל אותך, שלו שאל אותך מה שאמרת, לא תתבונן, תחקור את העני, אז אתה נותן את התשובה הסופית ואתה אומר לבוא מכאן. אז אני לא מבינה איך לעשות את זה. לשאול, האם זה נכון באמת שאני רק מקום וזמן או לא? לשאול את זה. אבל אם יש לי תודעה של אני, אז איך אני יכולה לחוות שאני מקום וזמן? יש לי תודעה של אני נפרדת בינתיים. אז איך אני יכולה לחוות שאני חלק מהמקום והזמן? כי את מבינה שאת חלק מהמקום והזמן, נכון? את לא חווה את זה. נכון. את מבינה שאת חלק מהחדר? כן. את מבינה שאת חלק מהעולם? את חלק, מה זה מקום וזמן? שאת חלק מהעולם, מהמציאות, זה מה שאמרתי בסך הכל. כן, אבל מה לא? אז אני אומר, אם יש לי תודה נפרדת, אדם, נכון? תמיד יש לך תודה נפרדת. השאלה היא, מה את מבינה? איך את מתייחסת לחיים?
האם את אומרת, יש הבדל, יש הבדל בינך לבין חתול, נגיד, תן לך דוגמה. נגיד, שהיית רואה ילד שכל היום משחק בגוגוים, היית אומרת שהוא טיפש? לא, הוא ילד, בא לו לשחק, נכון? עכשיו, אם היית רואה ילד שנגיד, יש קונה בחנות מכוניות, הוא משחק. היית אומרת, זה המשחק שלו. נכון? אבל שבעלך עושה, תקשיב, זה לא... למה זה? מה ההבדל? אבל רגע, רגע, שנייה. עכשיו, כשאני אמרתי לך פעם קודמת, תנסי לבדוק את זה, אם זה באמת טוב או רע, התכוונתי שהשאלה שאת תשאלי את עצמך, האם זה טוב שהוא קונה ומוכר או לא, עד הסוף חייבת להבין את זה. אין חיובי ושלילי, רוצה להבין 100%. אוקיי, אז אני... זה השאלות האלה... אמורות להבין אותך להבנה של אחדות, להבין שאין הבדל בין לקנות ולמכור מכוניות לבין להציל אנשים חולים זה, וכו' וכו'. או אולי שיש, אבל חייבים להבין את העניין. אז נגיד, עשיתי את זה המכוניות, אז הגעתי שזה בסדר שהוא יעשה כך או כך, אבל לא 100% כאילו בו זמני. נכון, כי לא חקרת את הסוף. זה לא הצלחתי. כי לא חקרת עד הסוף. כל דבר... כל השאלות שיכולתי אלת. תתמשיך עוד. תקשיב. עוד להמשיך את זה עד שאני אגיע ל... תקשיב, לדוגמה. נגיד, הוא קונה ומוכר מכוניות. נגיד, מישהו, בסדר? עכשיו, את חושבת שזה טוב? חלקית. זה בסדר גמור. זה מושלם או בסדר גמור? מושלם, הכי מושלם בעולם? הכי מושלם.